פאשן ישראל, אנחנו נמצאים היום עם מנהל המותג של אלס, ניל. היי, בוקר טוב, מה שלומך? היי, מעולה, מה נשמע? אני בסדר, ספר לי קצת על המותג. אלס זה מותג שנמצא איתנו בכלל מאזור שנות ה-90. הוא חזר עכשיו עם כל חזרת המותגי רטרו. אנחנו היבואנים שלו ב3-4 חודשים האחרונים. המותג הוא מותג אופנה צעיר, הוא מחולק לשתי קולקציות, קולקציית ספורט, קולקציית אופנה. מה שאנחנו רואים פה זה הקולקציית אופנה שלנו. זהו, מותג צעיר. אני מבינה שעכשיו אנחנו רואים כאן קולקציית קיץ, אז אתה יכול לספר לנו על כל מיני טרנדים שיהיו בקיץ? כן, כמובן. ב-LS מה שעובד הכי חזק זה הביג לוגו, הבסט סלר שלנו, ובכל קולקציה היא מחולקת למספר ליינים. יש דברים שהם יותר לכיוון הבגדי ים, יש דברים שהם יותר בייסיקים ו... אוברולים ובגדי גוף, זה מחולק ל-4-5 קולקציות שונות. גם מבחינת צבעוניות וגם מבחינת בדים שמשתמשים, זה משתנה בהתאם לקולקציה וקולקציה. אני מבינה שזה בעיקר בגדי ספורט? אופנה ספורטיבית, אפשר להגיד לזה בגדי ספורט. יש לנו ליין שלם שהוא בכלל ספורט ארטקור, שממש מייצגים טניסאים. טניסאים מקצועיים שמשחקים איתו, ומה שאנחנו רואים פה זה הצד היותר אופנתי שלו. האם אתה מרגיש שהיום מי שהולך לחדר כושר או של ספורט מתלבש קצת יותר אופנתי, יותר חשוב לו ללבוש את האופנה? כן, כמובן, רואים את זה היום בכל המותגים, גם מהמותגים הכי מיינסטרים וגם מהמותגי קצה. אנשים מחפשים לעשות את הספורט שלהם במוצרים קצת יותר מיוחדים וגבוהים. אני ראיתי גם נעליים, גם תיקים. נכון, זה מותג שהוא מאלף עטף. יש לנו פאוצ'ים, תיקים, גם לחזרה לבית ספר, גם תיקים אופנתיים. נעליים, כובעים, הכל. ביגוד. איך בעצם לראשונה נחשפת למותג הזה? אנחנו, הקבוצה שלנו עוד היווה את המותג בשנות ה-90, שהוא היה הבסיס שלו בגלגול הראשון. ועכשיו שהוא חזר כמו שאר המותגים מהנישה שלו, אז אנחנו המשכנו איתו עכשיו ואנחנו פה. אז משנות ה-90 יש איזשהו דברים שיש להם קווי דמיון למותגים של היום? יש הרבה מוצרים שהם ממש מוצרים אחד לאחד אותם מוצרים, גם בנעליים וגם בביגוד, ממש הוציאו שחזורים של המוצרים. יש הרבה גם דברים שהם בהשראה, אם זה מבחינת צבעים, אם זה מבחינת גזרות, אז כן, יש הרבה דברים שהם זהים. ספר לי קצת על עצמך, מה אתה אוהב ללבוש? אני לובש את המותגים שלי בעיקר, והרבה דברים אחרים שאני קונה בחול לרוב, אבל בפועל אני לובש את המותגים שלנו. אז בעצם אנחנו נמצאים היום כאן, מה זה חנות הדגל? מה זה בדיוק? לא, אנחנו נמצאים במתחם שהוא כמו WeWork לבעלי מלאכה ומעצבים ואנשים שיוצרים ישראלים בעצם. אז המתחם הזה הוא מתחם אורבני שחשבנו שיהיה מגניב לעשות בו את ההשקה. חנות הדגל היא תיפתח במרכז תל אביב, לא איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. טוב, אז לקראת סיום נעשה לך קצת פרסום, אפשר לקנות גם את הדברים שלכם באינטרנט? כמובן, השקנו אתר חדש של LSCOIL, אפשר למצוא אותנו גם בכל הרשתות הגדולות, אם זה פוטלוקר, אורבן אאוטפיטר, זה כל הרשתות וכל החנויות שמחזיקות מותגים. טוב, נין, תודה רבה, אני התרשמתי מהקולקציה והייתה השקה ממש מקסימה, תודה רבה. תודה לכם, תודה שבאתי.